אנשי התור! מישהו מכם הגיע היום לקניון וחשב שהוא יבלה עם אחיו הגדול וגילה בסוף שעבדו עליו והוא סתם מחכה בתור? אפילו רוב סדלי? טוד סדלי, האח הגדול שלי. הם עבדו עלינו. כל אחד מהם עבד עלינו. הם חכמים ויודעים שאנחנו נושאים אליהם עיניים. אנחנו ממש נושאים אליהם עיניים. איך אנחנו נופלים בתכסיסי האחים הגדולים שלהם שוב ושוב ושוב? רוב, מה קרה לך? הגעתי לקניון עם אחי הגדול טוד. אנחנו עמדנו בתור הזה כי הוא אמר שאנחנו חייבים. ואז הוא שם לב שנפתחו לו השרוכים. הוא התכופף לקשור אותם, אבל אחרי שהוא עשה לולאה, השחיל ומשך, אחד השרוכים שלו נקרע, והוא הלך לחנות השרוכים כדי להחליף אותה. אבל רק הבוקר ראיתי אותו חותך את השרוכים שלו עם מספריים. הוא תכנן את הכל! וואו, אני אח קטן מדי, תמיד עובדים עליי. אם אתה אח קטן, אז בוא לשיר איתי. אחלה תחים קטנים ביחד. לא משפחה, אבל כולנו תחת. אחותי הגדולה אמרה לי שהיא אלרגית לעמידה בתורים, ואני האמנתי לה. אחותי הגדולה אמרה לי שבסוף התור הזה נמצאת משמעות החיים. אבל עכשיו אני מבינה שהיא רק רצתה שאשמור למקום. אז מסע חיפוש המשמעות שלי נמשך לו. רק רצינו לעשות משהו נחמד בשביל טרי ואז... אבל רגע, את לא אמורה להיות בת יחידה? טוב, כן, אבל... רגע, באמת אין לי זמן לדבר על כל הדינמיקה שלי עם המשפחה של ברי, הפזמון מגיע! וואו, אחים קטנים אנחנו, תמיד עובדים עלינו. אם אתה אח קטן, אז בוא לשיר גם. אחוות אחים קטנים ביחד. לא משפחה, אבל כולנו פחד. אני לא מאמינה, היי חבר'ה. איזו מצחיקה, אני שכחתי לייבש את הידיים שלי, אז אני אצטרך לחזור אחר כך. ראינו את הקליפ קלופ שלך, טרי. בכלל לא רצית לבוא איתנו לקניון. עבדת עלינו כדי שנחכה.